מוכנה? בקיץ השמש החמה ממה טופחת על פני האדמה וזה עושה לי חם בידיים פו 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 חם בלחיים פו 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 חם בברכיים פו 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 חם ממש ממש חם. רוצה לקרוא את הסיפור? כן. כן. את זוכרת את החיות? אוי! מה זה? נגמר הספר? כן. רגע, יש עוד חיה שרציתי שתראי. מה זה? זבוב. זבוב! ומה? בואי נחפש עוד חיות שאת מכירה. אבו. נכון, זה סוס. מה זה? גת. דג. זה דג. וזה? גת. איזה חיה זאת? אב. הב. זה כלב. גת. נכון, פה יש המון דגים. גת. המון. אבו. מה זה?